רבותיי היקרים והצדיקים, אני רוצה לאחל לכל הקהילות, לכל הקבוצות, לכל הישיבות ולחיילי צהל הנעימים והמתוקים והקדושים, וכמובן לקיבוצים, ברוך השם, שם מתרבים לאט לתלמידים, לכל השכבות בעם ישראל. אני מאחל לכולם שנה טובה, שנה ברוכה, שנה של שפע, הן בגשמיות והן ברוחניות. ונזכה בעזרת השם ביחד לאהוב את כל עם ישראל, אחד את השני, לאהוב ממש אחד את השני, שזה הדבר הכי חשוב. השם אוהב שאוהבים אחד את השני, שלא יהיה, איך אומרים, שום מסך בין יהודי ליהודי. ונזכה בעזרת השם להגדיל תורה ולהאדירה. נזכה שהקדוש ברוך הוא יאיר בנו ונהיה ירא שמיים ואוהבי השם. אני מאחל לכולם שנה טובה וברוכה. חזק וברוך.